כיצד לתקן מדפסת מסדרת HP סמארט טנק 500 ו-600 כאשר היא אינה אוספת נייר? איכות נייר ירודה או נייר שניתן שלא כהלכה עלולים לגרום למדפסת לא להזין נייר. הוצא את כל דפי הנייר ממגש ההזנה. הער בפנס לתוך אזור מגש ההזנה והסר נייר והפרעות אחרות. בדוק את הנייר שהוצאת ממגש ההזנה והסר דפים מקופלים, המקומטים, הקרועים, או בגודל או מסוג נייר אחרים. נער את ערמת הנייר והקש עליה על משטח ישר כדי לאשר את הפינות. טען את הערמה במגש ההזנה, ולאחר מכן, התאם את המכוונים כך שיגעו בקצה הערמה. הדפס מסמך, אם הודעת השגיאה הממשיכה להופיע, עבור לשלב הבא. אבק ופסולת על גלילי איסוף הנייר עלולים לגרום לבעיות באיסוף ובהזנת נייר. לניקוי הגליל הצטייד במקלוני צמר גפן, מטלית ללא מוח ומים מזוקקים או מבקבוק. כשהמדפסת פועלת, נתק את כבל החשמל מהמדפסת. יש לנתק את כבל החשמל כדי למנוע פציעה או נזק למדפסת. הוצא את הנייר ממגש ההזנה, ולאחר מכן הרם את מגן מגש ההזנה. הרטב את מקלון צמר הגפן במים, את עודפי המים באמצעות המטלית. נקה את הגלילים במקלון צמר הגפן כדי להסיר הצטברות של לכלוך או פסולת. סובב כל גליל שסיימת לנקות חלק ממנו כדי לנקות את כל הגליל. הנח לגלילים להתייבש במשך עשר דקות. חבר מחדש את כבל החשמל למדפסת, והמדפסת תופעל באופן אוטומטי. נער את ערימת הנייר ועקש עליה על משטח ישר כדי לאשר את הפינות. טען את הערימה במגש ההאזנה, ולאחר מכן, ‫התאם את המכוונים כך שיגעו בקצה הערימה. הדפס שוב מסמך. אם הבעיה נמשכת, שלח את המדפסת לתיקון. צרו קשר עם HP עבור שירות ואפשרויות אחרות. לחץ על הכרטיסייה רשימת השמעה ביוטיוב כדי למצוא סרטונים של HP בשפות אחרות. וחפש את הערוץ שלנו כדי למצוא סרטוני תמיכה רשמיים של HP.